ועוד מלא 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 ציפורים. יער עצי השקמה, שישב בדממה מאוד בשנים, התמלא לפתע באין סוף ציוצים צווחניים ונוצות. מרוב נוצות כבר לא ראו את היער, וקקי היה מאוד מסריח, אבל להם זה לא הפריע. לפעמים ההרפתקאות גדולות מתחילות רק כשאתה עמוק עמוק בתוך הג'יפה. עליכם השלום אחי, שלום עליכם אחיותיי, שמחה כה גדולה בליבי לראותכם פה ביחד. אני לא עוזב, אני נשאר. וגם אני moi quoi aussi, oh là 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 là. התוכית סגנון פרנסאוית. זה vrai quoi, pas possible, oh là là. באמת כאן מאכילים אותי, מפנקים אותי, מאכילים אותי בגריסים, ממתקים, בגט, קרואסון, שמפניה. oh là là, אפילו השרשרת שלי מזהב אמיתי. אני לא עוזבת. אני לא נוטש את היער, הוא תעבור, דוכיפת. אמר הנץ השחור. לא, לא הנץ. אנחנו זקוקים לציפורים כאלה, במיוחד הנץ והמהירות שלו לזכרים, מסוכסים, מחוספסים, מלח הארץ, גולני שלי. חג בוט חשק! לבנים נופלים לו על הראש. אז מג'נון מסתכל אל השמיים, הוא כולו פצוע, כן, הברך, התיכות, רועד, קפוא, קר לו, רעב, המצח פתוח, הדם זורם, ככה, דליעים של דם. אלוהים, שאתה כל כך אוהב אותי, אתה, ואני כל כך אוהב אותך. איך אומרים? חנון וחמום? איך אומרים? חשוב כזה, חכום, וואלה, הנה מצאת. חכום וחנון. חנון, משהו כזה אומרים, כן? אז אתה, שאתה כל כך אוהב אותי, אולי תפספס, פעם אחת. קודם טוב, שוק. מה אתם חושבים שהוא עשה, אלוהים? שווה בונדחק, שאנחנו עוד לבנה, אבל לפחות מג'נון, הוא דיבר כמו שהוא רצה עם אלוהים, לבד דוכיפת. בדממת הלילה, נחשה דוכיפת הסימון. 100,000 מסכי לילה ו100,000 אילונות של שמש מרחיקים אותו מאיתנו. והוא בכל זאת כל כך.